שלום חברים, בא אליי בן אדם מערוץ היוטיוב ושואל אותי, ברק תשמע, איך אני יכול לדעת איזה מחשב לקנות, איזה מחשב נייד לקנות? יש כל כך הרבה דגמים, יש כל כך הרבה, באמת, הרבה סלט עשו בזה, בכל המעבדים. הסרטון הזה מיועד לך ולשקר, וכמובן לכם, שתדעו איזה מחשב נייד לקנות. אז קודם כל אני אעבור אתכם בקצרה. מחשבים ניידים, יש להם בדרך כלל, אני באינטל, יש שלוש סוגים, i3, i5 ו-i7. i3 ביצועים סטנדרטיים, מיועד בעיקר לסטודנטים, i5 ביצועים טובים יותר, ו-i7 ביצועים מיטביים. עכשיו, אני לא אעבור איתכם על, ממש על כל הביצועים, אבל אני אתן לכם כמה טיפים. שימו לב שגם בדגמים האלו, ב-i3, i5 ו-i7, יש דגמים, תתגמים מסוימים, למשל, דגם U, יכול להיות מעבד i5 עם U, יכול להיות i3 עם U, ויכול להיות גם i7 עם U. אולטרה-לואו, מה זה U? בעיקר אני אומר שזה בעיקר לסטודנטים. למה? זה חיסכון בצריכת חשמל, זה נקרא אולטרה-לואו. חלש יותר מאשר, כמובן שהמעבד הוא קצת יותר חלש, ממעבדים שנמצאים למטה, אבל היתרון שלו נעוץ בחיסכון בחשמל. זה טוב לסטודנטים בעיקר שרוצים להשתמש במחשב הנייד ללא הטענה מיידית, כי הוא צורך כמובן פחות חשמל. דגם MQ זה מדיום קולטי, דגם קצת שעובר אחרי U ב-MQ, HQ, High Quality, דגם יותר חזק, והדגם הכי חזק זה HK, שזה מיועד בעיקר לגיימרים, ששם אפשר לעשות אוברקלוקינג, כמובן באחריותכם בלבד, צריך להשתמש גם קצת בקירור. בדרך כלל, HK זה מיועד בעיקר לגיימרים, כמו שאמרתי, או לגרפיקאים, שצריכים, שאפשר לעשות לזה אוברקלוקינג. אוברקלוקינג זה להעלות לו את התדר. אם אני לא טועה, זה עד 3.5 ג'יגה-הרץ, אפשר להעלות לו את התדר, אוקיי? אבל זה תלוי קודם כל בשימוש שלכם, כן? ההבדלים בין כל המעבדים, כמובן שהמחירים בין כל הסדרות האלה, בין כל הסדרות והדגמים, הם שונים. המחיר i3 כמובן הוא יותר מחיר אטרקטיבי, לעומת i7. ההבדלים בתכלס בין כל המעבדים זה מעבד גרפי, תדר עיבוד, זיכרון מטמון, מהירות הערוץ שלו. לכל דגם כמובן יכולות שונות בעוצמת העיבוד, במהירות ובצריכת החשמל. שימו לב שזה חשוב מאוד, גם התדר, כי אתם יכולים להשתמש ב-i3 ולהתחיל להריץ עליו דברים כבדים, וכמובן זה לא טוב, כי זה גורם להרבה תקלות בהמשך הדרך. אתם לא תראו את זה מיד, יש מצבים שכן, אבל בהמשך הדרך אתם תראו את זה בעוצמה, בתקלות. עוד מעט אני אעבור איתכם על זה גם, בדיוק אני בא לנושא הזה. חשוב מאוד כאשר קונים מחשבים שהם יחסית חלשים, אני אומר חלשים, זה לא חלש, אבל זה עם תדר אולי קצת נמוך יותר, או בצריכת חשמל, בדרך כלל מהניסיון האישי שלי, יהיו זה קצת תדר, קצת, סליחה לא תדר, דגם קצת יותר חלש, חייבים לשדרג את הארדיסק. אני אומר שחייבים לשדרג את הארדיסק ל-SSD חובה. הרבה אנשים פנו אליי ואמרו לי, תשמע ברק, הארדיסק, המחשב שלי לא זז, וכל הבעיה היא זה הארדיסק. זאת אומרת, אני אתן לכם פה דוגמה, את הארדיסק, חייבים לשדרג את ה-SSD, את הארדיסק שבתוך המחשב, שבא כברירת מחדל. זאת אומרת, יש לכם הארדיסק SSD, סליחה, הארדיסק רגיל בתוך המחשב, תשדרגו אותו ל-SSD, את הארדיסק שנמצא בתוך המחשב, פשוט תהפכו אותו לכונן גיבוי חיצוני. תקנו מארז חיצוני 2.5 אינץ' ותכניסו את הארדיסק SSD לתוך המחשב, ואת הדיסק שהיה בתוך המחשב פשוט שימו במקור גיבוי חיצוני. מקווה שהבנתם. זאת אומרת שאם יש לכם הארד דיסק HDD שבא עם המחשב, פשוט קחו אותו ושימו אותו בגיבוי חיצוני, תקנו מגירה ושימו אותו בגיבוי חיצוני. את ה-SSD תתקינו במחשב, זו הכוונה שלי. בדרך כלל מה שקורה שקונים מחשבים מסדרה קצת חלשה, דגם U או MQ,
ובמידה וההארד דיסק הוא רגיל, זה בסדר וזה יעבוד לכם, זה יעבוד קצת יותר משמעותי, לפעמים לאט, כמובן תלוי איזה מערכת הפעלה אתם שמים שם, וכמה זיכרון יש לכם, אבל המחשב פשוט, מה שקורה בפועל מבחינה חומרתית, אני אסביר לכם, המחשב עם הזמן מתחמם, הוא מתחמם, הוא נתקע לאפליקציות, לזז לאט, אתם רואים, לא נורא, יש לי זמן, אני לא, זה בסדר, אין בעיה, אבל אתם צריכים להבין מבחינה חומרתית מה קורה בפועל. בפועל מה שקורה, הלוח מעלה מתח, המתח קוראים לעליית חום, חום מעלה תקלות, אוקיי? זאת אומרת שגם מבחינה אלקטרונית, יש שם קבלים, יש שם דיודות, יש שם כל מיני רכיבים, BGA'ים שונים, שעם הזמן, גם להארדיסק הרגיל, זה לא טוב, כי גם הוא יכול להידפק מזה בקלות. עם הזמן, ההארדיסק, משהו יקרה, זאת אומרת, צריכים להבין את זה, זה חשוב מאוד שתבינו, לדעתי האישית, אם יצרניות היו עושות בשכל, לוקחות מחשבים, ופשוט משדרגות אוטומטי ל-SSD, גם היו מונעות תקלות לאורך טווח ארוך, ולא חייבים שנה, שנתיים אחריות, פשוט היו מאפשרים למחשב לרוץ יותר בצורה קלה. מבחינת הזיכרון, אגב, זה לא אומר שזה יקרה, זה אומר שיכול להיות שסבור שזה יקרה, אני ככה סבור, בגלל שאין מה לעשות, יש צוואר בקבוק על הלוח, וברגע שלא מאפשרים לו לרוץ יותר בחופשיות, יותר בחלק, אז תקלות חומרתיות גם זה חלק מהנושא. שדרוג, זיכרון 8 ג'יגה, במידה ואתם מתקינים Windows 10, נכון, שאומרים לא חייבים, לא זה, לדעתי כבר זה מצריך, בכל זאת אנחנו משתמשים בווינדוס 10 ולא ווינדוס 7, יש גם כל מיני אפליקציות, משחקים, קנדי קראש, כל המשחקים שאנחנו משחקים בהם, אז כמובן שמומלץ לשדרג כבר ל-8 ג'יגה אוטומטי, אני אומר ככה, שדרגו ל-SSD, מינימום שזה 240 ג'יגה לדעתי, סטנדרטי לפחות, תשאר, תשאר אם יש לכם גיבוי, פשוט תחסנו או בענן, ובמקביל גם בהרדיסק חיצוני, זה שהוצאתי מהמחשב, את 8 ג'יגה, לדעתי, כבר היום זה must, חובה, כמובן יש כאלו שיחלקו עליי, יגידו לא, זה לא חובה, אבל אני רואה את זה כחובה, זהו, זהו להפעם, אני מקווה שנהנתם, אם נהנתם תכתבו לי תגובה פה למטה, אני אשמח מאוד, תהיו חברים טובים ושתפו את הסרטון עם חברים שלכם בפייסבוק ותרשמו לערוץ היוטיוב בחינם ולחצו על הכפתור הירשם או סאבסקרייב ותקבלו סרטונים בחינם למייל שלכם. שמחתי, תודה, להתראות.